מצטערים. היום אמר והנמהר הזה, ביום תשעה באב, הוא אומר, אין מי שבוכה, אין מי שמצטער. הוא אומר, על האבון הזה בלבד, הוא אומר, אני בטוח, בטוחני, שלכן משיח צדקנו לא מגיע רק בגלל הדבר הזה. כמו שאנחנו מתפללים כל יום, איך אתה אומר, את צמח דוד עבדך מראה תצמיח כי לישועתך קיווינו כל היום. הכל זה תלוי בדרישה שלנו. דרשו רבותינו בגמרא במסכת סוכה מ"א, הגמרא אומרת, ציון היא אין דורש לה, מכלל דבעי דרישה, צריך לדרוש, ואנחנו צריכים לצפות ולקוות ולייחל. ולכן מהיום הזה באמת, כל אחד ואחד צריך לקחת על עצמו, מי שבאמת ער בחצות הלילה, וגם מי שלא ער בחצות הלילה, צריך לדעת שזה זמן שהשם יתברך, הוא מצפה לנו ומייחל לנו, שאנחנו נבקש ואנחנו נייחל. ומי שיכול באמת להוריד דמעה, אין לך מעלה גדולה ממנה. אבל גם אלו שלא יכולים להוריד דמעה, לפחות להשתתף בצערו של הקדוש ברוך הוא. אדם צריך לדעת שכל צרה שנמצא פה בעולם הזה, זה הקדוש ברוך הוא נמצא גם כן בצער שלו. אדם יש לו חולה בביתו, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו בצערו. אדם הפרנסה שלו קשה, הקדוש ברוך הוא נמצא בצערו. וגם אגב, זה גם כן דבר גדול שצריך לדעת את זה. רבותינו כך אמרו, שאדם צריך לשתף שם שמיים בצערו. אנחנו לא נמצאים בדרגות הגדולות האלה, אבל צריך לדעת, תדע, אתה קרא לך משהו, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בצער, אמו אנוכי בצרה, את צרה היא ליעקב, זה גם אמו אנוכי בצרה, השם יתברך נמצא איתך בכל צרה וצרה. ואנחנו צריכים לדעת את זה ולהכניס בליבנו היטב היטב, שכל הצרות וכל האיסורים וכל הסבל שאנחנו נמצאים פה בעולם הזה, זה הכל מחמת דבר אחד, שהקדוש ברוך הוא הסתלק מאיתנו, השם יתברך, היינו סמוכים על שולחן אבינו, כולנו מפיתו אכלנו ומיינו שתינו, והנה לפתע התרחקנו מאבא, ואנחנו רחוקים ורחוקים, וככל שאנחנו מתרחקים יותר, אז עוד יותר ועוד יותר הצד השני גם כן מתגבר ומתעלה. מי ישמע כזאת? מי יעלה בדעתו דבר כזה? שרומסים את התורה, רומסים את השבת, ואין פוצה פה ואין מצפצף, והכל בקריאה אחת. המדינה הזאת היא מדינה דמוקרטית. מה שאתה רוצה אתה יכול לעשות. אתה יכול הכל לעשות, אין לך, אין מי שיפתח את הפה. אין. הכל חופשי. ואיפה השם יתברך ואיפה תורתו? מן דחר שמה. על דבר כזה כמה קריאות צריך לקרוע וכמה צריך לבכות, והכל זה בגלל דבר אחד. כמו שרבותינו אמרו, הכל זה בגלל שהסיר את שכינתו מבניינו, הסיר את שכינתו מתוכנו, ואנחנו גולים וגולים כל כך הרבה שנים. אז לכן באמת אדם צריך לדעת, זה הלכה פסוקה שנפסקה בתחילת שולחן ערוך. מרן בשולחן ערוך כותב, ירא שמיים צריך שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש. הזוהר הקדוש כמעט אין פרשה שלא העריך בעניין הזה של תיקון חצות. אדם צריך לדעת שהכל תלוי בתפילה שלנו ובדמעות שלנו. הנה פרשת השבוע, משה רבנו עליו השלום, אתה רואה כמה מתפלל וכמה מתחנן, והתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. אדם מתפלל פעם, פעמיים, שלוש, מרים ידיים, השם לא רוצה לשמוע אותו, לא. אתה רואה אותו ממשיך עוד הפעם להתפלל, ועוד להתפלל עד כדי שרבותינו אמרו כמניין והתחנן, 515 תפילות, והוא לא מתייאש, והוא היה ממשיך עוד להתפלל, עד שהקדוש ברוך הוא לא היה אומר לו די, הוא היה עדיין ממשיך וממשיך וממשיך עוד להתפלל, עד שהקדוש ברוך הוא יענה לו. מכאן אנחנו צריכים ללמוד, שכמה, אין, דבר ראשון, עצם העובדה שאתה מתפלל, אתה עושה נחת רוח לשם יתברך. אתה מוריד דמעה, רבותינו אמרו בשלטי גיבורים, במסכת ברכות כותב, שהאדם שבוכה בתפילתו, כוכבים ומזלות בוכים עמו. רבנו בחיה כותב בספרו קד הקמח, הוא אומר שהתפילה זה כמו קורבן, כמו שהקורבן היה בו ניסוך המים, על ידי שאדם מוריד מדמעותיו, הוא אומר, הוא מנסך את המים לפני הקורבן, מנסך את המים לפני הקדוש ברוך הוא. אז אם אתה מוריד דמעות, אמרו רבותינו, אמר רבי אלעזר, גמרא בברכות למדבט, מיום שנחרב את המקדש, שערי תפילה ננעלו, שנאמר גם כי אזעק ואשבע, סתם תפילתי. ואף על פי ששערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו, שנאמר, שמעה אדוני קולי אקרא,
אחר כך כתוב שמה, אל דמעתי אל תהרש. השם יתברך שומע בכל דמעה של האדם. אז ודאי אם אחד שבאמת שכואב לו משהו, שמציק לו משהו, הוא מוריד דמעות. אז אדם צריך באמת להרגיש. הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע הוא בצער, וכל זמן שלא נבנה, איך הלא, אנחנו רחוקים ממנו, ועוד יותר רחוקים, רחוקים, עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, והכל זה כבר אבלות ישנה, אז כבר הלב כבר לא מתעורר ולא בוכה. אבל לפחות, גם אם אתה לא בוכה, לפחות תראה להשם יתברך, תקום בחצות הלילה, תגיד תיקון חצות. יש תשובה שרבנו יוסף חיים, בשו"ת רב פעלים, הוא נשאל שם, אדם שקורא, קורא תיקון חצות, והוא לא מתעורר בכלל, כלום, אין לו שום דבר. אומר, יש בזה עניין. העתיק לו את כל דברי רבנו חיים מוולוז'ין, בספרו נפש החיים. כותב, עצם העובדה שאתה קורא את הדברים, זה עושה רושם גדול למעלה. אתה אומר, מזכיר את כל הדברים על נערות בבל, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אמר דוד המלך עליו השלום, אני שוכח את ירושלים, אני אשכח את היד ימין שלי, אין לי יד ימין, אין לי כלום. תדבק לשוני לחיקי, לא יכול לדבר מילה, אם לא אזכרך, אם אני לא אזכור את ירושלים. כל כך היה בצער גדול, שהם הבינו מה זה ירושלים, הבינו מה זה הבית. הנה, אנחנו נתרחקנו מהבית. השם יתברך הרס את ביתו, ואנחנו פזורים מבין העמים. אבל עוד דבר אנחנו צריכים לדעת. אז זה כמו שאמרנו, משה רבנו עליו השלום לא התייאש. לא התייאש. מתפלל עוד תפילה ועוד תפילה, עד שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי בדבר הזה, נשבע השם יתברך. אמר לו, אין לך יותר מה לדבר איתי, אין לך מה לצעוק אליי, אין לך מה להתפלל. אבל למדנו מכאן, אין ספק, התפילה שמשה רבנו, רבותינו אמרו, שזה היה כמו חרב שקורעת את כל הרקיעים, והתפילה שלו הגיעה עד כיסא הכבוד, הכוח של משה רבנו, אין ספק שהתפילה שלו, אין מה להשוות, תפילה של בן אדם, תפילה של אדם אחר לתפילתו של משה רבנו, אבל כל אחד ואחד, כי אתה שומע תפילת כל פה, כל אחד ואחד שצועק, הוא בוכה, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, השם יתברך שומע אותו. צריך לדעת, אין ייאוש בעולם כלל, אתה מתפלל ולא נענית, לא סתם אנחנו אומרים, אנחנו אומרים בתפילה, כל יום בבוקר, אתה אומר, קבל אדוני חזק ואמץ ליבך, וקבל אדוני, למה? אמרו הגמרא במסכת ברכות למד ב', אמר רבי חנינה, אם אדם יתפלל ולא נענה, יחזור ויתפלל, שנאמר, קבל אדוני חזק ואמץ ליבך, וקבל אדוני, תחזור ותתפלל, אמר רבי יוחנן, ולוואי ויתפלל אדם כל היום כולו, ואני קרבת אלוהים לי טוב, עוד הפעם, ואף על פי שהוא לא, שאין דבר בעולם ששב ריקם. היה הגאון רב משה פיינשטיין, עליו השלום, פעם אחת הוא התבטא, הוא היה רב בארצות הברית, היה גאון עולם לפני 30 שנה, פעם אחת שאלו אותו, מאיפה כל הכסף הזה שיש בחוץ לארץ? אמריקאים, הון של כסף, מאיפה יש להם את כל ההון של כסף הזה? אמר להם דבר אחד, הוא אומר, ההורים שלהם לא עניין אותם שום דבר, כלום לא עניין אותם. דבר היחיד שזה היה להם קושי ופרנסה. אמרו, ריבונו של עולם, אבלן, מני, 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 כל הזמן היו מתפללים. ריבונו של עולם, תביא כסף, תביא לנו כסף, תביא לנו כסף. הוא אומר, אם התפילה לא עוזרת לבן אדם עצמו, זה עוזר לבנו. אם לא עוזר לבנו, זה לנכד שלו ולדורי דורות. אין לך מושג כמה תפילה של בן אדם אפילו יכולה לעזור לדורי דורות. זה כוח של תפילה, עוצמה של תפילה. מתה עוז ביד האדם, כותב הגאון החזון איש, בלשונו באיגרת, אומר מתה עוז ביד האדם לשנות כל דבר. היה חפץ חיים עליו השלום, ככה מסופר, ידוע בדורו היה אביו של רבי חיים מבריסק, היה שמו רבי יוסף דוב מסולוויצ'יק, בעל מחבר ספר שאלות ותשובות בית הלוי, פשוט בית הלוי, רבי יושבר קוראים לו, רבי יושבר סולוויצ'יק. הוא פעם אחת ביקשו ממנו בעיר בריסק, ביקשו ממנו שיתמנה עליהם לרב, סירב בכל תוקף, אמר בשום פנים ואופן לא רצה. אמרו לו רבנו, 30,000 איש, 30,000 איש מחכים לכבודו, 30,000 איש אתה יכול לסרב להם? אמר ככה מחכים לכולם, מיד אחר כך התמנה להיות רב. אמר החפץ חיים, אם באמת אנחנו נגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו משיח צדקנו, מיליוני אנשים מחכים לך, איפה אתה?
כולנו מחכים לך, מיליוני אנשים, אבל באמת מחכים לך. לא סתם מהשפה ולחוץ. יודעים שבזה כל תקוותנו, בזה כל ציפייתנו, כי לשועתך קיווינו כל היום באמת אדם, זה אחד מהשאלות הראשונות ששואלים את האדם, ציפית לישועה? האם באמת ציפית לישועה? מלבד זה יש עניין, שכל אחד ואחד, אדם שנמצא בצרה, ככה כותב הגאון חידה, בספרו יוסף תהילות, בשם מארי צמח, רבי יעקב צמח אומר שבשעה שאדם יש לו צרה, אדם צריך לכוון, כי לישועתך קיווינו כל היום, צריך לדעת, אני מצפה לישועת השם, ואני יודע שהוא יתברך, הוא יוציא אותי מהצרה שלי. אבל מלבד העניין הזה, באמת, אדם מתפלל את צמח דוד עבדך שלוש פעם ביום, האם אתה באמת מצפה, אתה באמת מייחל, אם באמת אנחנו היינו מייחלים, הוא אומר, אין ספק, הכל תלוי בנו. אם אנחנו נייחל, אם הוא 30,000 איש, זה מה ששכנע אותו, המיליוני בני אדם שמחכים לגואל, אין ספק שאם באמת אנחנו היינו מצפים, המצב היה נראה אחרת. אלא מה? כמו שאמרנו, אנחנו לא מרגישים שחסר לנו, לא מרגישים שיש פה איזה משהו. ואנחנו נולדנו במצב כזה. אדם קצת התבונן, לפני 20 שנה מי העלה בדעתו דבר כזה? איפה 20? 10 שנים, מי העלה בדעתו תחבורה ציבורית בשבת קודש? ואף אחד לא פותח את הפה. ושום דבר. דבר שבשגרה, מרקולים. כן, אז זה לא פשוט. איפה היה דבר כזה? איפה? ואנחנו ירדנו עד ארץ, עד תחתית. ואין פה צפה ואין מצפצף. אם באמת אנחנו היינו זועקים, הכל תלוי רק בנו. זה התשובה הברורה היא שהכל תלוי רק בנו. כל אחד ואחד יכול את כל העולם כולו לשנות בכוח תפילתו. ואדם צריך להאמין בזה ולדעת את זה היטב היטב, שתפילה של בן אדם יכולה לשנות ולעשות הכל. אז הנה, זה מה שכמו שאמרנו, זה למדנו משה רבנו עליו השלום. אמר פעם, שמעתי פעם דבר יפה, אומר, למה הדבר דומה? הוא אומר, היה אבא פעם לקח את ילדו הקטן, לקח את הילד שלו הקטן, הוא רואה, יש שם איזה מכונה של פחיות, רואה הילד, אומר לאבא שלו, תראה, איזה פחיות, כל היום רואה איזה ילד אחד שקנה פחית. אומר לו לאבא, אבא, תקנה לי גם כן פחית. אומר לו, אבא, בוא נראה אם יש איזה, ראה, יש לו עשרות אגורות. יש לו רק עשרות אגורות. טוב, המכונה מקבלת הכל, גם עשרות אגורות מקבלת. זה, אבא שם 10 אגורות, עוד 10 אגורות. זה, הילד מתפוצץ. עבר כולו שקל, שקל וחצי. עכשיו עד שתצא הפחית קוקה קולה, צריך 6 שקלים. והוא בשקל וחצי עומד, הוא שם לו עוד ועוד ועוד. הילד אומר, מה קרה אבא? מה, זה בקולקל. מה לשו, איי, איבני, תחכה עוד דקה. שם עוד מטבע עד שבסופו של דבר הגיע, התמלא 6 שקלים, ואז הפחית קוקה קולה בעוצמתה יוצאת. ככה זה בדיוק אותו דבר. אדם מתפלל עוד תפילה, אתה רואה משה רבנו עליו השלום, מתפלל עוד תפילה ועוד 515 תפילות כמניין שירה, כמניין תפילה, ולא התייאש, לא התייאש. אומר ככה אותו דבר, אדם יתפלל וימשיך להתפלל ויחזור להתפלל, עד שבסופו של דבר הישועה תצמח, וגם אם לא תראה את הישועה אתה את שלך עשית, אתה את שלך צריך לעשות. זה דבר אחד שאנחנו מהיום הזה באמת צריכים, כמו שאמרנו, באמת לצעוק ולהרע ולבקש מהקדוש ברוך הוא שאנחנו כבר חפצים בקרבתו. אם אנחנו נשים לב, יותר מחצי תפילת עמידה זה בעניין הזה של בית המקדש. כמה רבותינו אמרו, יש, אני כעת נזכר, הגמרא בסוף מסכת ראש השנה, הגמרא מספרת על רב יהודה, היה תלמידם של שמואל ורב. הגמרא אומרת עליו שהוא 30 יום היה מחזר את כל תלמודו, כל 30 יום היה מחזר את כל תלמודו. כותב בספר יוחסין רבנו אברהם זקות, הוא כותב שרב יהודה היה מתפלל פעם ב-30 יום היה מתפלל. אומר ואז היה מתפלל, אומר היה מתפלל על הגלות והיה מתפלל על הגאולה השלמה. אומר עד כדי כך שמרוב במקום שהיה מתפלל שם, הוא אומר, היה מוריד דמעות כנחל, עד כדי שהלבנים שמתחתיו היו מתמוססים מרוב הדמעות שהיה בוכה לקדוש ברוך הוא, כל הלבנים שמתחתיו היו מתמוססים.
כל כך חסיד היה. לא סתם הגמרא אומרת, שמואל קרא לו, הגמרא במסכת נידה, דף י' ג', הגמרא אומרת, שמואל קרא לו לרב יהודה, זה לא בן אדם, אלא זה מלאך. אומר, למה? ככה היה כל כך מתפלל בתפילתו, עד כדי שהלבנים היו מתמוססים מרוב דמעותיו. אותו דבר ככה ידוע, על כל גדולי עולם. היו הגאון חתם סופר, היה פעם אחת באו אליו תלמידיו, אמרו לו, רבנו, אתה מעריך הרבה בתפילתך, באותה שעה שאתה הערכת בתפילתך, אנחנו סיימנו סימן שלם עם מגן אברהם. אמר להם, הגמרא אומרת, כל המעריך בתפילתו, מעריכין לו ימיו ושנותיו, יהיה לי עוד הרבה ימים ושנים לסיים עוד הרבה סימנים עם מגן אברהם. ככה התבטא חתם סופר. יש בספר יערות דבש, הגאון רבי יונתן אייבשיץ, הוא כותב שם בספרו, הוא כותב, תדע, אדם שלא מכוון, שמתפלל, אבל לא כיוון בתפילתו, באתה חונן לאדם דעת, או בברכת אהבת עולם, לא כיוון בתפילתו, הוא אומר, אין ספק, שאחר כך הוא יישב ילמד, כמה שהוא יחכים, הוא יתאה באיזה משהו. היה פעם אחת, הוא דרש את זה לפני תלמידיו, אמר להם, רבותיי, תדעו, מי שהוא לא מכוון בתפילתו, בברכת חונן הדעת, או בברכת אהבת עולם, אין ספק שהוא ודאי שיתאה באיזה דבר אחד. היה תלמיד אחד, אמר לו, רבנו, הנה אני מחילה שאני אומר, אני לא כיוונתי היום, הרב יכול לדבר איתי. התחיל לדבר איתו, בהתחלה הוא זרם איתו, אחר כך התחיל להקשות לו ועוד משהו, אחרי זה נכשל. אמר לו, אם היית מכוון בתפילתך כמו שצריך בברכת אהבת עולם, אין ספק שלא היית... הכוח של התפילה צריך לדעת שהוא כוח עצום ורב, לא סתם. בגמרא במסכת נידה דף עין, הגמרא שמה אומרת, שאלו על אנשי אלכסנדריה את רבי יהושע בן חנניה, מה יעשה אדם ויחכם? אז הוא אמר להם, ירבה בישיבה ויתפלל למי שהחוכמה שלו. אחרי זה, מה יעשה אדם וישר? ירבה בסחורה, אז גם כן אמרו לו, הרבה עשו כן ולא עלתה באדם, אלא יעשה שני דברים, גם ירבה בסחורה ויבקש רחמים ממי שהעושר שלו. אז שואל שם רבנו המערשה, שואל שם בגמרא. הוא אומר, מה זאת אומרת? הרי יש בגמרא בנידה דף תזן. הגמרא אומרת שהמלאך שממונה על ההיריון, לילה שמו. והמלאך הזה, שואלים אותו, הוא בא לפני הקדוש ברוך הוא, ושואל, טיפה זו מה תהיה עליה? זה, מה יהיה איתו? האם יהיה חכם או טיפש? גיבור או חלש? עשיר או עני? מה יהיה עם זה? דבר אחד, זה לא אומרים, דבר אחד זה לא תלוי בו, זה תלוי רק בבן אדם, צדיק או רשע, זה לא תלוי באף אחד, זה תלוי בבחירת האדם. כל אחד ואחד יכול להיות צדיק כמשה רבנו, כך כותב הרמב״ם מפורש, וכל אחד יכול להיות רשע כירובעם בנבט. יש לך בחירה חופשית, קדוש ברוך הוא מצווה אותך ובחרת בחיים. על כל פנים רבותינו אמרו שכבר נגזר משעת יצירת הולד, הכל נגזר. האם הילד הזה הוא יהיה חכם או טיפש, או עשיר או עני? שואל המערשה, מה זה, מה יעשה אדם ויחכם? אומר לו, תרבה בישיבה ותבקש רחמים ממי שהחוכמה שלו. נגזר עליו! נגזר שהוא יהיה טיפש! מה, שייך לעשות משהו? אומר המערשה, כן. בכוח התפילה אתה יכול לקרוע גם גזרה. גם גזרה שאתה גזר, כשהקדוש ברוך הוא גזר על הבן אדם שהוא יהיה טיפש, התפילה יכולה להפוך אותו. איך הגמרא אומרת? מסכת סוכה דף י' ד', ויעתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו. למה נמשלה תפילתם של צדיקים לאתר, לאתר? מה זה אתר? אתר זה שהוא לוקח את התבועה והופך אותה. הוא אומר, כמו שהאתר הזה הופך את התבועה, מתבועה הופך אותה לקמח, אומר ככה, הכוח של תפילתם של צדיקים הופכים את מידת הדין למידת הרחמים. נגזר על האדם הזה שהוא יהיה טיפש, נגזר על האדם הזה שהוא יהיה עני. הכוח של התפילה מהפך את הכל. מכאן אנחנו צריכים ללמוד כמה כוח של התפילה, כמה אנחנו צריכים להידבק בתפילה ולהתפלל לקדוש ברוך הוא, ואז בעזרת השם זה הכל. אם אנחנו נתפלל על דבר אחד ומיוחד, נתפלל על כבוד מלכותו יתברך שמו, אז כבר הכל, זה הכל מתקטן. גם הפרנסה וגם הבריאות וגם כל מה שאתה רוצה, הכל זה דבר קטן. אם יש את התשכון בתוך ירושלים ערכה, אז יש כבר את הכל. יש לך חונן הדעת כמים,
כמים לים מכסים, אמרו רבותינו, מלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, כולם יהיו חכמים ונבונים בתורה, לא יצטרכו שום דבר. אז הכל, יסוד היסודות, זה שאנחנו נבקש על גילוי שכינתו יתברך, ואז הכל ייפטר. עוד דבר אחד, רבותינו אמרו בגמרא, במסכת ברכות דף ח', אומרת הגמרא, אוהב אדוני שערי ציון מכל משכנות יעקב. אוהב השם שערים המצוינים בהלכה מכל משכנות יעקב, מכל בתי כנסיות ובתי מדרשות. אמר רבי אלעזר, מיום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ארבע אמות בלבד. אמרו, ראיתי פעם אחד מהמפרשים שאומר, אומר, מה זה אין לו אלא ארבע אמות בלבד? אומר, אתה כותב צ'ק לחבר שלך. אתה כותב לו 500 שקל בלבד. מה זה עכשיו הבלבד הזה? אתה לא תוסיף אפילו אגורה יותר. בלבד? נתתי לך 500? זה בלבד. אומרת הגמרא אותו דבר. אין לו נחרב בית המקדש, אין לו כלום בעולם הזה, אלא ארבע אמות של הלכה בלבד. אין לו משהו אחר. זה מה שיש לו. רציתי להביא, יש ספר חוכמה ומוסר, היה אחד בגדולי רבני ארם צובה בחלב. היה רב של חלב. הרב הגדול רבי אברהם ענטבי, עליו השלום. הוא היה בדורו של הגאון חידה. הוא כותב, וזה אנחנו נסיים, הוא כותב פה דבר פלא פלאות. מביא פה שהיה אחד, שמש אחד, שהיה לוקח עמו משמשי בית הכנסת, והולך ודופק על דלתי פתחי בני ישראל לקום לבוא לבית הכנסת אחר חצות לילה. ואי השם עמו, שתקף היו קמים ממיטתם, ולא היה שום אחד מחזיר פניו רקם, והולכים לבית הכנסת עד שכמעט יכולה לי לומר שרוב קהל עדתנו היו קמים אחר חצות ובאים לבית הכנסת. והתאספו חבורות חבורות, חברה אחת תלמידי חכמים, בחורים לומדים גמרא ותוספות, אומר שהוא היה מהחברה הזאת, עוד חברה לומדים שולחן ערוך אור החיים, יושבים עם האמז תלמידי חכמים, חברה אחרת לומדים בזוהר הקדוש, עוד חברה לומדים בספרי מוסר. הוא אומר, ובכל ליל שישי היו כמה אנשים שהולכים לבית הכנסת מתחילת הלילה עד הבוקר ולומדים בתיקון. בקיצור, הוא כותב, שמע את לשונו של הרב, הוא אומר, ומעידני עליי שכל זמן שהיה מנהג הטוב הזה בידם, היה אור לבני ישראל בכל מושבותם, ולא היה להם כל אותם השנים שום עצבות ושום דאגה, ולא קרה שום נזק לשום אחד מבני ישראל. ועל אותו הדור נאמר, שומר מצווה לא ידע דברה. יש מקום אחר, כעת לא מצאתי את זה שכתב, הוא אומר, לא הפיל האישה. זה בעצם, זה גם כן, זה אותו, אותו, זה בכלל אותו דבר, לא קרה שום נזק. לא הפיל האישה פרי ויתנה, ולא היה שום צער, לא בענייני פרנסה ולא בענייני בריאות. הוא אומר, הכל למה? מחמת זה שהיו יושבים ועוסקים בתורה. הוא אומר שהיה, הוא ממש מסרו את נפשם, אז בימיהם גם היה להם קושי מעניין התאורה בבית המדרש. הוא אומר, הוא אותו שמש, מזכיר את שמו רבי ידידיה בן דיין, עליו השלום, אומר, היה מרבה נרות בבית הכנסת, והיה צריך לזה הוצאה מרובה, והקדוש ברוך הוא סייעו, שכולם סייעו לו במצווה הזאת. הוא אומר, ושמעתי מפי אדוני אבי, עליו השלום, שמעתי שהיה אומר על האיש על הזה, שהתעורר במצווה זו, שאין ספק שנצנצה בו רוח חזקיהו, עליו השלום, בעשותו מצווה זו ועלתה בידו. חזקיהו המלך, הרי ככה רבותינו אמרו, הגמרא אומרת, מפני, כתוב, וחובל עול מפני שמן, חובל עולו של סנחריב מפני שמן של חזקיהו המלך. אז הוא אומר, גם פה אותו דבר ככה היה, שהיו מרבים בנרות והיו יושבים ועוסקים בתורה, הרב עליו השלום מעיד, לכל בני ישראל היה אור במושבותם, לא היה שום נזק ושום דבר אחר. אז מכאן למדנו, כמו שאמרנו, רבותינו אמרו, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא ארבע אמות של הלכה בלבד. אלו שבאמת יכולים לזכות, אשריהם ואשר חלקם. לא כולם זוכים, כל אחד ואחד יעשה למען הבורא יתברך, כל מילה של תורה, שם הקדוש ברוך הוא נמצא. אחרי שנחרב הבית, זה המקום שלו.
חזק ונתחזק בעד עמנו, והקדוש ברוך הוא יגלנו במהרה גאולת עולם, ועין בעין נראה בשוב השם לציון ברחמים, אמן כן יהי רצון.